בדיחות קרש בדיסנילנד, נו. יש לי סיפור לספר לך, אבא. כן. לספר לך אותו? ספר. לך אותו. שנייה, רגע, תן לקהל להיקרא בצחוק. כן, יש לך עוד בדיחה? בדיחה. נשמע סרטון. תגיד לי משהו. משהו. אם היה לי פה עגבניות הייתי זורק עליך. עלית היום על הרבה מתקנים? מה שלא מצא. שר, אתה יכול להקדיש משהו לקהל שעוקב אחריך? לא. תהיה נחמד, תהיה נחמד. כן, אוקיי. תן להם ברכה. תחיו. לא, ברצינות, תן להם ברכה, נו. ברכה.